הראשונה, אני ראובן ואנחנו יוצאים לדרך. אגב, שכחתי תחנה אחת. אחרי גיטית, אני רוצה שאנחנו נעשה קפיצה למצפה יפית, שנפתח לא לפני המון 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 זמן, והוא מצפה יפה, והוא גם מספר בעצם את הסיפור של הנצחת חללי פעולות האיבה, נפגעי פעולות האיבה. אז אנחנו, אני מקווה שנצליח גם להגיע, אז נסיע על כביש אפר בערך כמה מאות מטרים, אני מקווה שאתם תעברו, זה לא סיפור גדול, באמת לא. ובכן, אז אנחנו במצפה עורב. מצפה עורב, אחד ממיזמי ההנצחה שלא כל כך מוכרים, לא בגלל שהם לא נמצאים במקום מרכזי, יש גם הרבה אנדרטאות הבקעה שהם פשוט מעבר לגדר המערכת, דברים כאלה שאי אפשר להגיע אליהם. פה אפשר להגיע, אבל אתה נוסע מהר, לפעמים יותר מדי מהר, ואתה בכלל לא מסתכל. והסיפור של האנדרטה הזו הוא סיפור שמבטא כמה התלבטויות בו זמנית. קודם כל, מונצחים כאן שלושה לוחמים של עורב צנחנים, ניל בן עטר, גטר אופיר ורביב סאט. מיד אנחנו נדבר עליהם קצת בעזרת הילה ותמר מן המרכז סיור. אבל כדאי לומר שהם בעצם נפלו כאן שלושתם בתאונת דרכים שמכונה בעיתונות, אם תחפשו, אסון הטיולית. אסון הטיולית, טיולית של חיילים שבתוואי הקודם של הכביש, זיו, אתה רוצה להגיד איפה היה התוואי הקודם של הכביש? מעבר לשלוחה הזו. הידרדרו בעצם לכיוון שלנו, לכיוון שלנו מעבר לגדר הביטחון. מה שקרה זה שנהג הטיולית כנראה השתמש לא נכון בבלמים, ושרף את הבלמים, ואיבד את הבלמים לחלוטין. הם בעצם הידרדרו עד קרוב מאוד הנקודה שבה אנחנו נמצאים, שהיא לא בדיוק הייתה עדיין כביש, כי הכביש היה רק עדיין בהכנה, ונפלו כאן שלושתם. בכתבת הטלוויזיה... מה? הם לא נסו פה, זאת אומרת, אתה אומר... הם נסו מעבר לשלוחה בעצם, הידרדרו לכיוון שלנו, באיזה... המטר המסוים פחות קריטי לי. מה שחשוב לומר זה שבכתבת הטלוויזיה, שמדברת על אסון הטיולית וזמינה היום ביוטיוב, אתם מוזמנים להיכנס ולראות, יעקב אחימאי מעביר את השידור לצילום בבקעה, ובצילום הבקעה אתה רואה שבמרחק מאוד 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 קרוב לטיולית ההפוכה, שאימנה מפנים את החיילים, יש אנדרטה נוספת. שהיא מתעדת אסון מקביל של אוטובוס שקרה כאן מ-1982. חפשו את האנדרטה הזו של 1982, אתם כבר לא תמצאו. משום שהאנדרטה של 1982 זה ילדי בית ספר. ילדי בית ספר אין מי שינציח אותם חוץ מהבית ספר. בבית הספר ינציח, מטבע הדברים איפה? בבית הספר. אבל יחידת עורב של הצנחנים היא החליטה, אנחנו אמנם, זו אמנם תאונת דרכים, אבל אנחנו נהפוך את זה לאתר שהוא חלק מהמורשת של היחידה. ואכן למשך כמה וכמה שנים, סוף מסלול של עורב היה נערך כאן. מתי זה הפסיק? אחרי שנת 2000. אחרי שנת 2000, כשההורים מתחילים לפחד להגיע לכאן, גם חלק מהחיילים כבר לא מבינים את הקשר, הם פועלים באזורים אחרים לחלוטין, אז עוזבים את האנדרטה הזאת. מי שלא עזב, זה החברים של הנופלים, שלא רק שלא עזבו, אלא גם חידשו פעם או פעמיים את האנדרטה, והאנדרטה שאתם רואים כאן היא כבר גרסה שנייה ושלישית של האנדרטה המקורית, שהייתה יותר קטנה, כללה גם אבן עם מפת טופוגרפית, והיא כבר לא נמצאת כאן היום, נכון? האבן הזאת כבר לא נמצאת כאן, אנדרטה יותר קטנה ואבן עם מפה טופוגרפית ועצי הזית שניטעו על ידם, שריות אלה של עצי הזית שניטעו על ידם, אבל הם שמו את זה לפני כמה שנים, והאנדרטה הזאת, ככל שהיא גם לא כל כך שמים אליה לב, מי שכן שם אליה לב הם האנשים שמחללים אותה. ואכן האנדרטה הזאת כבר חוללה כמה וכמה פעמים, הפעם האחרונה לפני שבועות אחדים, זה אפילו היה בתקשורת, אם אתם עוקבים, וזאת טרגדיה, זאת טרגדיה, אבל בגלל שמתרחשת בעיקר כשההנצחה נמצאת במקום שהוא לא נגיש, לא בהכרח לא נגיש לרכבי 4x4, אנחנו על הכביש פה, לא נגיש מנטלית ולא נגיש תודעתית למשפחות של החיילים וגם לחברים, ולכן אפילו אותה הנצחה של פעם בשנה שעושים פה את סוף מסלול, כבר לא, או פעם, פעמיים, שלוש בשנה, זה כבר לא קורה, והם העבירו את סוף המסלול למקום אחר, ועושים להם הנצחות במקום אחר. עכשיו, הערה אחת, לפני שאנחנו, עוד כמה הערות, הערה אחת, שימו לב, זו תאונת דרכים, האם ראוי להנציח מי שנפל בתאונת דרכים באותה צורה שמנציחים מישהו שנפל בקרב? אבל התשובה של צה"ל באופן עקרוני היא כמובן שכן. אבל אני רוצה שאנחנו נכניס לזה גם את הפרספקטיבה של בקעת הירדן. וצריך להבין שבקעת הירדן עד לפני 20-30 שנה אין תשתית כבישים. ולכן השהות בבקעת הירדן אינהרנטית לה גם סכנה בכבישים. מי שנופל בכבישים בבקעת הירדן לפני 30-40 שנה זה לא בגלל שהוא לא, בהכרח בגלל שהוא לא נזהר בכביש. זה בגלל שאין כבישים לבקעת הירדן. וכל מה שאנחנו מכירים היום, אתם מכירים כמוני, יש פה אנשים שיספרו לכם, כביש 90 של היום, שונה לחלוטין ממה שאני זוכר בתור ילד, אני לא גדלתי כאן, אבל אני זוכר אותו היטב, כי זו הייתה הדרך לצפון.
זה שונה לחלוטין. הכביש הזה היה קיים, תכף אני אגיד לכם מתי, וגם הוא בכמה גרסאות. ולכן, תאונות הדרכים הבקעה הם לא הסיפור הנוסף. אם תראו את קטע הכביש שבין ארגמן לבין ברוש, עם כמה וכמה אנדרטאות של שוטרים וחיילים שנפלו בתאונות דרכים, מבחינתי, כמי שקצת כתב על הכבישים בבקעת הירדן, זה נפילה לכל דבר. צריך לזכור, עד מלחמת ששת הימים, בין בית שאן ליריחו, אין כביש סלול. בכלל. הסלילה היא קצת התקופה הירדנית, ואחרי זה, אחרי ששת הימים. וזה לוקח הרבה הרבה זמן, ומושלם רק הרבה שנים. ותאונות הדרכים הם חלק מהשירות פה. לכן אני אומר, תמיד השאלה הזאת היא נכונה. התשובה בעיניי של הצבא היא ודאי נכונה, כשבן אדם נמצא בצבא ונופל, זה לא משנה איך הוא חלק מהצבא, והנצחה שלו היא חלק מהצבא, זה בטח ובטח נכון במקום כמו בקעת הירדן. לפני שנעבור להזכרה של הנופלים עצמם, נעשה את זה קצר, אתם תובילו את זה, אם תרצו תשתתפו גם אתם בתחנות הבאות. אני רוצה לומר עוד משהו אחד על הכביש שעליו אנחנו נסענו. עשיתי משאל קטן בין אנשי הבקעה, כמה אנשים זוכרים את השם של הכביש, רוב האנשים לא זוכרים. אז שמישהו יציל בבקשה את הכבוד. גלילי, לא? מעלה גלילי. מעלה גלילי. אגב, לנדאו כבר. אבל מעלה גלילי כבר. לא, לנדאו יותר למעלה. לנדאו זה החלק העליון. לא, עכשיו, השלט קיים מעלה גלילי. למה זה חשוב לי להגיד את זה? מעלה גלילי לא נמצא כאן סתם. אני היום ככה, בהכנה לסיור, אמרתי עצמי, אני גר במשולש שהדרום שלו זה מעלה גלילי, המזרח שלו זה כביש שנקרא היום דרך גנדי, והמערב שלו זה כביש אלון. אנחנו נמצאים פה בקרב אנשי תנועת העבודה. עכשיו, אני לא אומר את זה ברמה הפוליטית, אני מנסה להסביר מי היו מעורבים בהקמת הבקעה. ויגאל אלון, איש אחדות העבודה ומפ"ם, התווה את תוכנית אלון. וחברו לסיעה, ישראל גלילי, ראש המטה הארצי של ההגנה, לא תגידו איזה מישהו שולי, ואחרי זה המפקד דה פקטו הראשון של חיל האוויר, וזה שהיה במסע ומתן עם האצ"ל והלח"י על אלטלנה, ולפני אלטלנה, ועשה המון המון דברים, ואחרי זה היה חבר כנסת, ואחרי זה היה שר. הוא מתבקש ב-1973 על ידי גולדה מאיר להכין מסמך של הממשלה שאפשר להגיד שהכותרת שלו זה מה אנחנו רוצים מהשטחים שמעבר לקו הירוק. וגלילי אומר חד משמעית, אפשר להסכים, לא להסכים, הייתה על זה שערה גם בתוך תנועת העבודה. אנחנו מאמצים כממשלה את ההתיישבות בבקעת הירדן. הוא לא אומר תוכנית אלון, אבל דה פקטו תוכנית אלון, ומאז הוא נהיה לי יקיר בקעת הירדן. מצד אחד במפלגת העבודה יש שתוקפים אותו, לובל יאב זכרו למרחב, ואחרים אומרים שזה סטייה מהדרך. לא משנה, אנחנו לא נכנסים לסיפור הפוליטיקה, אבל בהקשר של הבקעה וחגיגות 25 שנה לבקעה, עומד דוד לוי, ראש המועצה דאז, לא דוד לוי השר, דוד לוי מארגמן, ואומר, אנחנו חייבים המון המון לישראל גלילי. ולכן הכביש הזה ב-1988, הוצאתי היום שתי כתבות עיתון עליו, כביש המתלהבים, היה הכינוי בעיתון, כל החבר'ה המתלהבים שיזמו אותו, שמעון שבס, אם אתם זוכרים את השם, היועץ של רבין, ורבין מאוד שמח בגלל שהוא היה קרוב ליגאל אלון, והכל ככה קשור אחד לשני, הם מכנים את זה בספטמבר 88 מעלה גלילי, וכולנו כמעט לא זוכרים את זה היום. אז גם את הדבר הזה צריך להזכיר. גם החיבור לכביש 5, כאילו ה-505, לא משנה, מצומת גיטית עד הפנייה שמאלה ל... שהיום זה דרך אלון עד מגדלים, עד צומת אבי נזיון. כל הקטע הזה הוא ב-79 סללו אותו, אני פשוט שירתתי פה בגיטית, אז אני יודע מי זה. זה שלבים מאוד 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 ככה, שלב אחרי שלב אחרי שלב, כן. בוא נעבור לטקס לזכרם של שלושת ה... אנחנו נעשה את הטקסים שלנו בקצר, אבל זה חשוב. כן. אז כן, קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע. מה שנעשה היום חוץ מהדרכות... טוב, אז קודם כל תודה לכל מי שהגיע. שמי אוריה, אני ארכז את ההדרכה במרכז הסיור. המתווה היום של הסיור זה בעצם התכנים, וגם להיזכר באותם שמות על אותן אנדרטאות נשכחות בבקעה. אז מה שנעשה זה אחרי כל הדרכה, אנחנו נחלק ביניכם מי שירצה כרטיסיות עם תמונות ושניים, שלושה נקודות על כל... על כל נופל. מי שיתחילו הראשונות, זאת השירות שלנו, בריחות טיולים, תמר בואי אלינו. חשוב לנו מאוד שחוץ מלספר על אותן אנדרטאות, גם להתחבר רגע לדמויות, ואחר כך נר זיכרון ופרח. אז אני ממש אעשה כמו שאתם תעשו מאוחר יותר. אנחנו ניתן כמובן למי שיהיה מעוניין.
יש לנו את התמונות ומאחוריהן כתובות הנקודות על כל נופל. אז אני אתחיל באמת עם הנופלים פה, ניל, יפתח ורביב, ואחרי שאני אקריא עליהם אני אעביר ביניכם את התמונות ואנחנו נדליק נר ונניח פרח. הראשון הוא יפתח אופיר. יפתח נולד בשנת 66 ונפל בשנת 86. שלושתם היו בני 20 כשהם נהרגו. הוא נולד ברמת יוחנן, וכשהוא היה בן 10 אמא שלו נפטרה, זה היה באופן פתאומי, אבל אבא שלו מספר עליו שהוא היה שותף מאוד פעיל במאמצי החיפוש אחרי אישה חדשה, והוא ציטט אותו, ציטוט שלא יכולתי לו להביא: אבא, אם כבר אם חורגת אז תמצא צנדרלה, למה את האמא השמנה שלה? ואת רחל, האישה החדשה שלו, הוא מספר שהוא קיבל במאור פנים. כשיפתח נהרג הוא נקבר בבית העלמין האזרחי של רמת יוחנן, יהי זכרו ברוך. הנופל הבא הוא רביב. הנופל הבא הוא רביב. הוא נולד בקיבוץ יגור, כשמלאו לו 9 שנים הוא התלווה אל המשפחה שלו שיצא לתקופת לימודים בארצות הברית. לאחר שהוא רכש את השפה, נפתח בפניו עולם חדש. הוא הצטיין בלימודיו, רכש חברים ואהב לשחק במשחקי ספורט אמריקאים. כשהיה בן 13, שבה המשפחה לארץ בחזרה לקיבוץ יגור. בתום הלימודים, הוא בחר לצאת לשנת שירות שלישית ויצא לעזרת קיבוץ סופה, בפתחת רפיח. ולקראת הגיוס לצהל, הוא קיבל זימון ליחידה מובחרת, שדורשת יכולת לימודים גבוהה. אך הוא דחה את ההצעה הזו על הסף, מאחר שהעדיף שירות ביחידה קרבית, היחידה שבה גם נהרג בסופו של דבר. רביב נקבר בקיבוץ יגור. הנופל השלישי והאחרון פה הוא ניל בן אתר. הוא נולד ברודזיה בדרום אפריקה, וכשהיה בן 4 אביו נפטר ממחלה ממושכת. 5 שנים לאחר מכן, כשהוא היה בן 9, הם עלו לארץ, הוא, אמו ואחותו, והתיישבו בקיבוץ כפר הנשיא, בגליל העליון. ניל מאוד אהב עבודת אדמה, ומגיל צעיר נטל חלק בעבודות החקלאיות. במיוחד היה אהוב עליו ענף הכותנה. כך שלפני שהתגייס לצבא, וגם בעת החופשות למיניהן, הוא עבד בשדות כותנה. יהי זכרו ברוך. נעביר את התמונה שלו ועכשיו נדליק פה גם נר ונניח פרחים לזכרם. אם שמתם לב, שלושת הנופלים פה הם מהגליל, ולכן במקור האנדרטה המקורית הייתה בנויה מאבני בזלת גליליות, פשוט נעלמו, ולכן שמו את האבן הזאת שבעיקר אי אפשר להזיז אותה. כן, טוב, איך לומר? תחנתנו הבאה, חברים, היא באנדרטת המערה. אנדרטת המערה, כל מי שרוצה לדעת, זה נסיעה של 5 דקות. אנחנו ניסע אותה בקצב איטי יותר, בסדר? אנחנו נוסעים לאנדרטת המערה, זה פשוט ישר, עוברים את מעלה אפרים, ו2 דקות אחרי מעלה אפרים, מצד שמאל, יש פנייה לאנדרטת המערה, יש שלט אנדרטת המערה, ואתם גם תראו שם עוד מכוניות. אני לא יודע כמה עכשיו, לפני 1.5 שעות עדיין היו יותר מפורסמת ומוכרת, משום שהאירוע היה הרבה הרבה יותר דרמטי. הוא לא היה אירוע יחיד. המרדף שמהלכו שלושת החללים פה נפלו, לא היה מאוד שונה ממרדפים אחרים. אגב, מה היה הכינוי שלו? היום אומרים מרדף המערה. איך קראו לו אז בעיתונות? בשביל גיאוגרפים פה. ג'יפטי. ג'יפטי זה רחוק. זה נקרא מרדף מג'דל בני פאדל. מג'דל בני פאדל, אם אתם יודעים, זה מעבר להר הזה, מול מגדלים. עכשיו, זה נראה לכם רחוק, כי ברגל זה הרבה, רק בואו ניקח בחשבון, אנחנו מדברים על מחבלים שהמטרה שלהם זה לחבור, זו המטרה המוצהרת, לחבור ליישובי גב ההר, זה עניין שהוא לא כל כך רחוק, וזו המטרה, ברגע שהם שם הם נטמעים בסביבה. לכן הכינוי מרדף מג'דל בני פאדל אומר לך, תפסנו אותם מתי? שעה לפני שהם מגיעים. שזה לא בכל המקרים קרה. היו מרדפים שבעצם עלו על העקיבות הרבה הרבה יותר רחוק עם מקום יישוב. מה? בוודי זמור, גם וודי שובש יותר רחוק, אבל גם האוג'ה יותר רחוק. פה לקח הרבה זמן עד שעלו עליהם,
ותחסו אותה ממש דקה וחצי לפני מג'ד אל-בני פאדל. ניתן ככה קצת פרטים. המרדף הזה התרחש במרץ 69, אתם רואים פה את התאריך, בתאריך עברי כף א' באדר תשכ"ט. חשוב לומר שבין שלושת הנופלים, אני לא זוכר אם כולם או שניים מתוכם, הם בכלל חיילי מילואים. וזה חשוב מאוד לומר. אנחנו, ככה, אני אגיד דברים שהם, לא נתווכח עכשיו כמותית, אבל תשמחו עליי שזה נכון. היום יש הרבה פחות חיילי מילואים קרביים שנופלים. משום שמטבע הדברים, א', הכוח של המילואים, זאת אומרת, עיקר העשייה נעשית על ידי סדיר, וכוחות המילואים, אני אומר את זה בתור מי שהרבה שנים מילואים, מנווטים בדרך כלל למשימות הרבה פחות, או לכאורה, על הנייר, פחות מסוכנות. אחרי 67, ארץ המרדפים היא ארץ של מילואיניקים. זאת אומרת, יש סדיר. חטיבת הבקעה קיימת, אבל אין לה הרבה כוחות סדירים. וסיירת חרוב קיימת, אבל לוקח זמן עד שהיא תוקם. מה שיש כאן זה כל מיני כוחות מכל מיני כיוונים, וזה גם צנחנים, וזה גם כוחות מקומיים, וזה גששים, וזה כל מיני כוחות, חלקם מילואימניקים. חלק מהנופלים שנפלו בבקעה, ואחד, אנדרטה אחת שאנחנו כבר לא נגיע, כי לא נגיע, אבל בסדר, אני, מה אני אעשה? איציק ג'יטלני, שהוא באנדרטה שהיא ממש קילומטר דרומה לברוש על כביש 90, אז הוא השתחרר, מספיק להשתתף עוד בהקרבות לשחרור ירושלים במלחמת ששת הימים, שלושה חודשים אחרי זה גייסו אותו למילואים והוא נפל פה. זאת אומרת, זה המרחב, ואני בכלל חושב שזה חשוב לשים לזה לב שהאנדרטאות בבקעת הירדן הן אנדרטאות של הנצחה מאוד רבודה. זאת אומרת, יש פה אזרחים ויש פה חיילים, חיילי סדיר, חיילי מילואים, חיילים בפועל וחיילים בשלט, שהם בעצם מחזיקים את ההיאחזויות. ויש אפילו אחד שאם היינו נוסעים לרועי, היינו רואים אנדרטה של מלווה משקי, שהוא בכלל גר במנרה. האמת שהוא לא נפל כאן, הוא נפל שם בצפון, אבל מזכירים אותו בגלל שהוא חלק מההתרחשות הבקעתית, כי הוא מלווה את המשק שלהם. אני חושב שזה חלק מהייחוד של איך שבקעת הירדן קמה ואיך שליוו אותה. עכשיו, כדאי לומר שהמרדף הזה העלה גם, אם אנחנו כבר פה, העלה שתי סוגיות על סדר היום, שתי סוגיות של מוסר מלחמה ואתיקה מלחמתית. קודם כל המערה, אם אתם רוצים לדעת איפה היא הייתה, על פי הפענוח המקובל, היא נמצאת לא רחוק מהמכוניות שלנו, אבל טיפה שמאלה על השלוחה. למה אני אומר על פי הפענוח המקובל? כי כששיפצו פה את האנדרטה, זה היה לפני 12 שנים לפי דעתי, הייתי בטקס והייתי פה עם, היו פה 8-9 לוחמים שהגיעו לכאן, שמעתי לפחות שלושה שחזורים שונים של הקרב ומה קרה. מה שאומר שקשה לשחזר 40 שנה אחרי, כשאתה מגיע וזה היה בלילה ועכשיו זה בוקר והמערה היא פה ויש כמה וכמה מערות. שלב מסוים אנחנו בתוך השחזור הזה, אנחנו שני לוחמים. אחד אומר, רגע, אבל אנחנו היינו רואים מהכיוון הזה. אנחנו היינו מהכיוון הזה, רגע, מה ירינו אחד על השני? עכשיו אני לא יודע מה התשובה, ואני חושב שגם הם לא יכולים לדעת מה התשובה, אבל ככה זה כשאתה משחזר אחרי המון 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 שנים. הנה למשל דיווח דעה למשמר, יום אחרי הקרב. כוחות צהל עלו לגבעה והבחינו הבדואים הרואים את הצון, בתוך שתי מערות התגלו נשים וילדים, ואחת מהן אף ישבה אישה והעניקה את תינוקה. למרות ההוראות כי יש לסרוק מערות מעין אלה בזריקת רימונים ועיריות פנימה, הכוונה, הרי העובדה שפתחן ישבו נשים וילדים גרמה לכך שהחיילים הישראלים נכנסו לתוכן לאחר ששאלו את היושבים בהן אם מישהו נמצא בתוכן, התשובה הייתה שלילית, יצאו לפתע כמה מחבלים והחלו לזרוק רימונים. מי שנפל באש הזאת זה היה באמת רב סרן חנן סמסון, שזה מוביל אותנו. וזה היה דיון אחד, האם אתה צריך להיות סופר מוסרי בקרב ולהאמין לאישה ולילדים, או אני לא יודע מה לעשות, שזו שאלה גם מה אתה יכול לעשות. והשאלה השנייה, למה חנן בכלל, השם יקום דמו, למה בכלל, וזו שאלה שנדונה, למה הוא רץ קדימה לתוך המערה? למה הוא לא שלח גששים? למה לא עובדים בצורה יותר מסודרת? והוא רב סרן, אחרי נופלו רב סרן, לפני כן סרן, מה אתה רץ קדימה? עכשיו זו טענה שנשמעה הרבה. היה קמבץ, הוא גם לא היה בכוח הלוחם. כן, אבל הוא רץ ראשון פה. היה קמבץ. עכשיו בתיאורים שלו, בתיאורים... היה פקדה, לא? משהו כזה. הוא היה קמבץ, כמה זאת, הוא היה קמבץ. עכשיו, בתיאורים יש תיאור שאי אפשר בכלל לעצור אותו, כי מבחינתו, מה השאלה? ודאי שאני רץ קדימה. אבל גם בגלל הקרב הזה, וגם בגלל הקרב שבו נפלו אריק רגב וגן מנלה, מתחיל דיון בכל העיתונים לגבי השאלה של אחריי, מה עדיף, אחריי או קדימה? והדיון הזה מתרחש בעיקר בבקעת הירדן. בשלב השיא שלו, יש איזשהו אזרח שכותב מכתב בעיתונות, פעם העיתונות הייתה משמעותית, כותב מכתב לבר לב, לרמטכ"ל, שהוא שואל אותו, תגיד לי, זה שווה את זה? מה, אנחנו מאבדים פה כל הזמן מפקדים? גם קמבץ זה תפקיד חשוב של חטיבת הבקעה, זה לא תפקיד שולי. האם זה שווה את זה?
ובר לב עונה לו, שלחתי להביא את זה מהאוטו, בר לב עונה לו על העיתון, עונה לאזרח פרטי. אם אתה שואל, תקבל תשובה. והתשובה היא, זה חלק, גם הוא עונה, והחלק גם רפול, כמה מתייחס זה בהמשך, או בתפקיד אחר. הם שניהם עונים, זה חלק מהאתוס הצהלי, שבלעדיו אנחנו לא נוכל להצדיק את הקריאה למלחמה, ולהתנדבות וכן הלאה. אפשר להתווכח על זה, אבל זה מתרחש, הדיון הזה מתרחש גם אחרי המרדף, שבו שני המפקדים הבכירים נפלו, גם אחרי המרדף הזה, וזה גם הוביל אחרי זה לשאלות של הנצחה מאוד מאוד מעניינות, האם את הקצינים הבכירים אנחנו מנצחים יותר מאשר את החיילים הפשוטים. כאן יש לכם פה, אתם רואים, שני קצינים, יוסי קפלן וחנן סמסון, וסמל, כן, בועז ששון. כמובן שאתם יכולים להניח גם שהמקומות שמהם הם מגיעים הם מקומות אחרים לחלוטין. חנן סמסון הוא בכלל קיבוץ נק ממזרע, ובועז מאיפה הוא? בואו, כתוב לי פה, לא, אתם בטח תקריאו את זה עוד שנייה. בועז מתל אביב. הוא היה אבל קשר של הקמב"ץ. הוא היה קשר של הקמב"ץ, נכון. למה אני מספר את זה? כשחודשה כאן האנדרטה, אז מדברים על זה, רגע, כולם זכו לאותה הנצחה. מה שהסתבר זה שכל אחד מהחיילים האלה גם זכה לספר שיצא לזכרו. חשבתי כשהכנתי את הסיור הזה, יש המון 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 אנדרטאות, וגם התחלנו לאסוף תיעודים, יש המון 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 ספרים שיצאו על אנשים שנפלו בבקעה. שווה לנסות לראות אם אנחנו מוצאים העתקים שלהם איפשהו. בכל אופן, אחת השאלות המעניינות הייתה, וזאת שאלה שאני לא ממציא, אמרה איזה אלמנתו של חנן סמסון שהייתה אז בחידוש האנדרטה, היא אומרת, תשמעו, אני חייבת להגיד לכם בכנות, לא הייתי כאן כמה שנים, אתה זוכר באירוע? היא אומרת, לא הייתי פה כמה עשרות שנים. למה? היא לא מגיעה מעבר לקו הירוק. ועוד האירוע של חידוש האנדרטה היה ביוזמת בית ספר שדה אופרה שפעל כאן. אז מה, אז אני אגיע? אבל היא אמרה, אני כן מגיע. אני כן מגיע, אבל אני רוצה שתדעו שזה מבחינתי מורכב. ואנחנו חוזרים עוד פעם לשאלה ששאלנו, או שהעלינו במצפה עורב, מה קורה לאנדרטה כשנמצאת במקום לא נגיש. והלא נגיש הזה יכול להיות או מעבר לגדר המערכת, או סתם כי הוא רחוק, או כי הוא רחוק אידיאולוגית. ומטבע הדברים, כל הלוחמים הללו זכו גם להנצחות, גם בספרים וגם במקומות אחרים, מה שמאפשר לבני המשפחה, ושלא תהיה פה שום טעות, אין פה אפילו רבע האשמה כלפי אף אחד, אני רק מתאר את הסיטואציה. ממילא הם מונצחים במקומות אחרים, והאנדרטה הולכת וככה נעזבת. במקור אגב, שמו אותה ב-1970, שנה אחר האנדרטה המקורית, שנה אחרי הנפילה שלהם. הגל אבנים הזה. הגל אבנים, אתה יודע, יש תמונות נהדרות שלו באינטרנט, אם תקישו, רואים את זה מצוין. ורק נזכיר ש... אגב, בקרב הזה נפלו בסך הכל 7 מחבלים, אחד נשבע, והמחבל שנשבע שוחרר בעסקת ג'יבריל. 83, זה נכון, אם אני... נדמה לי שאני זוכר נכון, 83. ואחד הלוחמים בקרב הזה, סתם נזכיר, אנחנו זוכרים, מזכירים פה היום לוחמים, אז נזכיר שאחד הלוחמים במרדף מג'דל בנפרדל היה גם משה לוי, לימים רמטכ"ל בעצמו. השיר שהשורה האחרונה שלו פה נכתבה של אלתרמן באש נושק כפה אשר נקרא לקרוא לאדמה הזו מולדת, הוא השיר הארוך ביותר בספר הידוע ביותר של אלתרמן, כוכבים בחוץ. אם לא קראתם אז... ואתם אוהבים שירה, אז אתם צריכים לקנות את הספר הזה. השיר ארוך ביותר, וזה שיר מאוד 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 קשה. שלא תחשבו שלא, זה גם שיר ארוך, וזה שיר שאם אני אקרא לכם את כולו, אתם תסתובבו ככה בחוסר נוחות, על מה בעצם כתוב פה על האבן, כי השיר הזה הוא שיר, ואלתרמן לא היה פציפיסט נגד מלחמות באשר הוא, אבל השיר הזה הוא שיר מאוד מאוד קשה, שמתאר איך האדמה היא אדמה קרה, שטובעת את שלה, ושפוערת את הפה שלה, וששואבת את כולנו לתוכה. מעניין שהשורה הזאת דווקא נבחרה. מה זה? מי בוחר מה לך? עכשיו מי שבחר את זה, זה היה חברים, שהם שמו את האנדרטה הראשונה, וצריך לזכור ש-1970, כוכבים בחוץ של אלתרמן, זה ספר חובה לחלוטין, אז זה גם הרבה הרבה יותר מיידי. כן, אז שאלה טובה, אני לא יודע אם לקרוא לכם את הכל, אבל... איך שם השיר? מערומי האש. זה השיר הארוך ביותר בספר. טוב. מערומי, אני אקרא את החצי השני, מערומי האש לשמש מצודה, אדמת כלל גאה, גופרית בצור גידוע, היד אשר תיגע בשה ומוצתה, השיר קרב אליה ונופל גדוע. בלב זמנה אשר נדם כזיכרון במרחבה המת אליך היא קורעת, אתה יקרת לה כזיק בינה אחרון והשתולל האור והתערער הדעת. הציד בא ליום לפרל הכחול ואל סובך גורר שקיעות קרוטות ידיים, כוכב רחוק הוריש לה את בלהות כוחו ומראותיו ממנה לא נמחו עדיין.
ורעם לדותיה תר עוד בנקרות, עוד החיה מפה גורי הממלטת, באש נושק הפה אשר נקרא לקרוא לאדמה הזאת מולדת. זה שיר מאוד מאוד קשה. מי שרוצה, יש ניתוח מאוד ארוך עליו, במפורט, של חברי צור ארליך. תקישו מערומי האש צור ארליך באינטרנט, ותקבלו ניתוח מאוד מעניין, לא חייבים לקבל אותו, אבל תעשו את זה. בואו באמת אז נאמר מילה או שתיים על... יש לי קצת פרטים, אבל תעשו את זה אתם. מי מתנדב להציג את דמויותיהם של הנופלים? בואו לפה, ש... אבל הדיון שהיה זה אחריי או קדימה, זה היה הדיון? מה זה? כן, אחריי או קדימה... זה היה דיון עם יורים, לא נכנסים... לא, זה לא, זה גם היה, זה גם היה דיון. לא, בהחלט, בהחלט, בהחלט כן, רק שהדיון שאתה אומר, האם אני חומל על אנשים בדרך, זה כבר דיון שהתחיל בלמדי. בלמדי בגוש עציון, ב-48, כבר יש שאלה האם אני חומל על רועי הצאן. הדיון של אחריי וקדימה זה דיון שהתפתח בבקעה במשך בתקופת פעולות התגמול בשנות ה-50, זה היה ברור שחיילים הולכים, שמפקדים הולכים בראש. שנות ה-60 המאוחרות זה כבר שאלה. אין פה תשובה פשוטה, אני חושב. אני חושב שישמעו אותה. ישמעו? מקווה. רב סרן יוסף קפלן, שומעים? נולד ב-42 ונפל בשנת 69, זאת אומרת הוא היה בן 27 כשנפל. והוא קבור בקריית שאול בבית העלמין הצבאי. הוא התגייס לצהל בספטמבר 61 והתנדב לצנחנים בעקבות אחיו הבכור שנהרג שנתיים לפני כן בתל קציר. גם אחיו היה צנחן והוא השאיר לאחיו מעין צוואה שאם הוא לא יגיע לנחל אז הוא ילך לצנחנים בעקבותיו. היה קצין שדאג לחייליו בלי שידעו אפילו על כך, למשל שתמיד יהיו מים, שתמיד יהיה אוכל מוכן. ישר היה ודיבר אמת, והנה מקרה שמדגים. ערב אחד הוא כינס מפקד המרחב את מפקדי הפלוגות, ולאחר שתפס חיילים מבצעים סיור בלי רישות, סיור לא לגלי, וכל מפקד פלוגה סיפר את שלו למה הוא ביצע סיור כזה או אחר. יוסי סיפר לו בפשוט גמורה, בלי תירוצים. נסעתי לטייל עם הפלוגה. סמל בועז ששון, נולד ב-48 ונפל ב-69, כלומר, היה בן 21 בנופלו. גם הוא קבור בבית העלמין הצבאי קריית שאול. בגיל 13 כבר התייתם מאמו. היו לו תחביבים, שחייה, התעמלות, אפילו איסוף בולים. מי עוד זוכר שהיה תחביב כזה? בועז היה לעתים תכופות מבע את אמונתו שיש לו חוזה עם מלאך המוות. ובחוזה כתוב במפורש שאסור שדרכם תיפגש לעולם. אבל אחד הצדדים הפר את החוזה. אז רב סרן חנן סמסון, הוא נולד ב-19/4/1932 ונפל כאן ב-11/3 ב-1969. הוא היה מהמבוגרים פה בן 37 בנופלו. הותיר אחריו אישה ושלוש בנות, שהכי צעירה הייתה בת שנה ורבע. בגיל 8.5 חנן סמסון עולה מגרמניה לארץ, ובעצם בסדיר הוא חלק מחטיבת הצנחנים, עוד לפני שהיא הוקמה, ואחרי שהתפרקה, עד שהתפרקה. ובמלחמת ששת הימים הוא ממפי מפקדה, והוא נכנס ועושה שם מוטה גור, אחרי זה בהספדים שלו הוא מספר כמה הוא הקריב בשביל הקרב הזה בששת הימים ונכנס ועזר להוציא את כל ההרוגים ובעצם מוטה גור גם מספר על המרדף הזה ספציפית שחנן סמסון בא במיוחד אליו לפני זה ואמר אני רוצה לצאת למרדף הזה ומוטה גור אמר שלפניו הוא לא יכול לעמוד ולהגיד שום דבר ובאמת נתן לו להשתתף במרדף הזה. יהיה זכרו ברוך. טוב. בינתיים שאנחנו שמים את הפרח, אני אומר, תחנתנו הבאה היא האנדרטה בתוך גיטית, ולאחר מכן אנחנו נעשה קפיצה למכורה למצפה יפית. אלו שתי התחנות הבאות בבלות. אחרי זה אנחנו נעשה החלטה מה אנחנו רוצים. בגיטית אנחנו לא נהיה הרבה זמן, אנחנו נהיה ממש דקות אחדות. אתה רוצה להדריך בגיטית?
למה? לא, אתה ודאי יודע יותר ממני, איך שנרצה, אוקיי? בגיטית אתם נראים, אוקיי, אז ככה, קודם כל אני מבקש, כשיוצאים פה מהחנייה, שתושבי גיטית מכירים אותה היטב, אני מניח שמישהו לא תושב גיטית, לא בהכרח זוכר שהיא קיימת כאן. אז אנחנו, אני מיד, אתה תסביר, אתה יש לך קול חזק, הכל בסדר, אתה תסביר. אני במגמת קלט, לא מפה. מה? אני דעתי במגמת קלט, לא פלט. לא, אלי, יש לי מעט מאוד פרטים, אני אפילו שמעתי את כל ההקלטה. קיצור, אני רוצה אבל לשאול פה, להגיד פה איזושהי הערה עקרונית. אתם רואים כאן שמי שמונצח הם בעצם חמישה אנשים. הסיפור הבסיסי, הם נפלו בעלות רכבם על מוקש, א' אייר תשלמד 1974, כן, התאריך א' אייר כבר מרמז לכם שזה קשור ליום העצמות, יום הזיכרון, המקרה הזה, ערב יום הזיכרון מוקדם. אוקיי, הם חברי אחזות, איך קראו לגרעין שהיה פה? אני כבר לא זוכר, אבל לא משנה כרגע. נחל גיטית. מה? לא, אבל יש גרעינים שונים, אני לא זוכר איך קראו לה, בארגמן זה היה רהב, פה אני לא זוכר. בכל אופן, תשלמות אני בקושי זוכר. אני חי. לא, תודה רבה, בסדר, תודה. יש כאן אנשים שצריכים להזכיר. יש לנו אנדרטה של המחי. לא, נכון, יש גם אנדרטה, נכון. עכשיו לא, זה טוב שאתם אומרים את זה, כי מה בעצם העניין? הרבה יישובים בבקעת הירדן, או חלק גדול מהיישובים בבקעת הירדן, הוקמו בהתחלה כאחזויות נחל. ולגבי הסוגיה של אחזויות נחל, יש שאלה מאוד מאוד גדולה שהיום נכתב עליה, יש מאמר שאמור להתפרסם עליה, תכף אני אגיד לכם איפה, של נדב פרנגל שדיבר עליה בכנס האחרון של מחקרי הבקעה, והוא שאל בעצם מה היה החלק של בעצם אנשי אחזויות הנחל בביטחון. ויש איזשהו ויכוח היסטורי שהוא לגיטימי, האם הם בעצם היו חלק תומך מאוד מאוד בצבא, או שבעצם שמרו בעיקר על עצמם, לא בגלל שהם אנשים קטנים, אלא כי זה בעצם מה שהם נדרשו לעשות. אבל בכל אופן, במקרה הזה, חמשת החברים האלה, יחד עם אחרים, נדרשו ללכת להבטח טקס באנדרטת המערה. מי שלא זוכר, אנדרטת המערה נכנחה ב-72, אם אני זוכר נכון, בדקתי את היום בבוקר, לא אנדרטת המערה, אנדרטת הבקעה. נכנחה ב-72, האנדרטה של תומרקין, סיפור גדול, החנוכה הייתה עם ראש הממשלה ושר הביטחון, ומי שאתם רוצים היה שם, היה ועד ציבורי להקמת אנדרטת הבקעה, שבראשו עמד יצחק נבון, סיפור, כן. גנדי אחרי זה החליף אותו, והביא לעוד כמה דברים אחרים שנעשו שם, לא משנה, אנחנו לא באנדרטת הבקעה. אז הם נשלחו להבטח את טקס ערב יום הזיכרון באנדרטת הבקעה. בדרך במעלה לאנדרטת הבקעה הם נוסעים על כביש אפר, ומי שישמע את העדות של אילן בח הקורא, נכון? שהוא בעצם החייל השישי שהיה על הקומנד קר, והוא היחיד שנפצע קשה ולא נהרג, אז מי ששמע את העדות שלו, הוא שומע איך הדרכים היו בבקעה, וזה חוזר למה שאמרנו בהתחלה על הדרכים. הדרכים מאוד מאוד מג'ועג'עות. לא כל רכב עולה בכל דרך, אפילו לא לאנדרטת הבקעה, שהיא כאילו מקום פורמלי, וגם הכביש, אני מזכיר לכם, מעלה גלילי בכלל לא דור סלול. וכביש הבקעה סלול רק בחלקים ממנו, זאת אומרת, הכל זה מאוד מאוד ראשוני ובראשיתי, והם בדרך עלו על מוקש, חלק מהרכב עלה באש, לא משנה כרגע, מתוך השישה שישבו מאחורה, על הקומנד קר, כמו שקראו לזה פעם, חמישה נהרגו, אילן עצמו, הוא נפצע קשה, השתקם אחרי כך וכך זמן, וחזר פעם ראשונה לגיטית לספר את הסיפור שלו לפני שנתיים. ב-1921, אם אתם רוצים, נעביר לכם בוואטסאפ, העבירו לי את ההקלטה. ב-2021. ואני מוכרח לומר שהוא לא הביא, אני לא אשמיע לכם את ההקלטה שלו, כי הפרטים של הפיגוע הזה פחות מעניינים אותי, אני לא מתעסק בפרטים צבאיים, אבל מה שמעניין זה החוויה שלו את גיטית. הוא אומר שצריך להבין, שהוא, אילן וגם חלק מאחרים הגיעו פעם ראשונה לגיטית כדי לשמור פה עליהם בגיטית שבוע לפני כן. לא מכירים כלום, אין להם מושג לאיפה הם הגיעו. ומה החוויה שלו הראשונה מגיטית? איזה ירוק פה. אין כל האזור מסביב צהוב, ואיך הוא אומר את זה, הירוק פה כואב בעיניים מרוב ירוק. בכל אופן, הוא באמת לא חזר לפה במשך 40 שנה. עכשיו, אני כן רוצה, לפני שנספר טיפה עליהם עצמם, שנשאל את השאלה הזאת. מי בעצם דואג להנצחת אנשי אחזויות נחל? כי צריך להבין, כולם חיילי חטיבת הנחל, אז ודאי שהם כלולים בהנצחה הכללית של חטיבת הנחל, כמו חיילים בכל מקום. עכשיו, מצד שני, תזכרו שאחזויות נחל יש בהמון המון המון מקומות, וכל אחד עם הסיפור שלו. זה קצת שונה מפלוגות, מגדודים קרביים אחרים, שנעים בקבוצות גדולות, ולכן גם ההנצחה הרבה יותר מאורגנת. מה שקורה זה שהרבה הרבה מההנצחה של חברי אחזויות הנחל מוטלת, אם אפשר להגיד ככה, על האנשים שגרים במקומות שהם נמצאים. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שהגרים כבר לא נמצא, והוא הוחלף עוד שלוש פעמים, והתושבים לא זוכרים.
ועד התושבים יש להם פיקדון, ואני חושב שצריך להתייחס לזה כפיקדון. אנחנו ודאי צריכים להתייחס לככה גם יש אדמות מחולה. יש לנו אנדרטאות שמספרים את הסיפור של ההיאחזויות, שלך, כל ההיאחזויות הקודמות. זה חלק מהסיפור. ובאמת, אני לא יודע על כל האיש... שלך היה שם של ההיאחזות. מה? שלך היה שם של ההיאחזות, נכון, בסדר. עמיחי היה גרעין. הגרעין היה עמיחי? לא, אבל אבא שלי היה גרעין. היה בשלב מסוים עוד גרעין. אגור. איזה? אגור? אגור. הנה, נכון, אגור. הרי אגור, האנדרטה במדרשה זה אגור. האנדרטה במדרשה זה אגור. בכל אופן, מה שחשוב זה, אצלנו למשל, כשעושים הזכרת נשמות, אז מזכירים בהזכרת נשמות את כל חי... חבר'ה, תרגעו עם הגאווה השתפות הזאת, אוקיי? אנחנו רוב. בהזכרת נשמות, אז מתחילים תמיד איפה? מתחילים תמיד בחללי ההיאחזות. אבל זה דבר שצריך להיות בתודעה שלך, כי אם אתה לא מבין את זה, אז אף אחד לא יזכיר אותם בצורה שבה ראוי שיזכיר אותם. והם יהיו עוד שם בחטיבת הנחל, ואני לא מזלזל חס וחלילה בזה. אבל יש כאן סיפורים מקומיים, וצריך לזכור שכל חללי ההיאחזויות האלה, שהם ככה חצי-חצי, והם בשנת וכאלה, הם שלב מאוד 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 מהותי בהתבססות של היישוב אחרי זה, ובלעדיהם אין יישוב. אני חושב שדבר הזה ככה כדאי לקחת ללב באופן כללי. אני חושב ש... אתה רוצה להגיד, להוסיף עוד משהו? אני חושב ששתי אמירות. דיברת בפיקדון. אז הטקס של גיטית, טקס יום הזיכרון, שני סגיב, אני גר בגיטית, זה 20 שנה ו3 חודשים. הטקס בגיטית, טקס יום הזיכרון היסטורית, גם בשנים שהיה טקס מעבר, כלומר היום בערב לקראת יום העצמאות, וגם בשנים כמו השנה שהוא קורה בליל יום הזיכרון, מתחיל פה. כלומר, דיברת על הפיקדון, אין קשר, אני לא פגשתי פה ב-20 שנה האחרונות מישהו מהנחל שהגיע, או מישהו מאגף ההנצחה של משרד הביטחון או משהו כזה. יכול להיות שמגיעים, אני לא נמצא פה כל הזמן. אצלנו הגיעו, בשלמות הגיעו כל כמה פעמים. יכול להיות שמגיעים. יכול להיות שמגיעים. אני מניח שאלת איפה מנציחים, אז אני מניח שמנציחים בנחל באתר ההנצחה של החטיבה. אני מניח שגרינרים אולי מנציחים ככל שהם חלק מהסיפור במקום שהגרינרים נפגשים. מי שנפגש, והמקום השלישי זה הפיקדון ביישוב. הטקס מתחיל פה. הדלקת, יש פה מסועה מכסדה הפוכה בצד ימין שמקפידים להדליק אותה, ואז הוא ממשיך לתלוי במצב הרוחות, משטר הרוחות פה הוא מאוד איכותי, מה שבשדמות לא מכירים, ואז או במועדון או באמפי או משהו כזה, וזו אמירה לפיקדון. אמירה אחת על הסיפור של תפקיד ההחזויות בביטחון, אני חושב שדווקא ביהודה ושומרון, והביקה בתוך הדבר הזה, חלק גדול מהתפיסה של ההתיישבות כמרכיב ביטחון ביהודה ושומרון היה מאוד משמעותי, בוודאי עד בג"ץ אילון מורה שאסר להקים יישובים בשביל מרכיבי ביטחון ב-79-80, אבל בשנות ה-70 מוקמים יישובים, ככה מקימים יישובים. במקום קשה מאוד להביא אזרחים סתם ככה למקומות שהם קשים, תושבים ותיקים פה מספרים שהם הגיעו לחנן פורט שנסע איתם ברכב עד איפה שנגמרה האפשרות לנסוע ברכב, והמשיכו ברגל ואמרו להם בהתחלה, לפי מה שהם מספרים, זה היה על הגבעה פה ליד, אבל שוב משטר רוחות והכל, אז ירדו קצת למטה, וקשה מאוד להביא. עד היום גם השאלה, אתה שואל כמה זה חלק מהיישוב, אז כשמתלבטים עם גיטית בת 50 בשנה הבאה או בשנה שאחר כך, או השנה, אז השאלה היא ממתי סופרים. כלומר, כותרת שמצאתי באתר הספרייה הלאומית כותבת גיטית וזרחה ב-75, אבל היחסות הייתה פה, שוב, תלוי את מי שואלים, 73, 74, 72 בחלק מהשלטים, היחסות נמצאת פה כנראה גם בקונסטלציות שונות נמצאת, והיא הבסיס שמתחיל מוצב אזרחי כזה, שמאויש על ידי חיילים, שוב, זה הנצחה על הנצחה, האירוע הזה הוא מאוד מאוד מיוחד, כי מנציחים חיילים שעלו על מוקש, שלא ברור מי יניח אותו ומתי בדיוק, עלו על מוקש בדרך להליך הנצחה. אגב, לא כולם נהרגו במקום, יש כאלה שאחד לפחות נפצע, ובאמת נפצע בחלוף שבוע או משהו כזה, גם אירוע שמערב פה כל מיני משפחות ממקומות אחרים. ואמירה האחרונה על מה שהצלחנו לעשות לפני שנתיים, שזה להביא את הלוחם השישי שלא נהרג, ועמד וסיפר בדמעות בצורה מאוד מאוד מרגשת את הסיפור, כל הסיפור כפי שהוא זוכר אותו, והוא זוכר אותו לפרטי פרטים, מי ישב איפה ומה היו חוויות ומה קרה בזמן אמת. זה חלק מהמעגלים שלנו פה, דברים שמבצרים את הנוכחות. לפני שאנחנו נדבר טיפה עליהם עצמם, התחנה הבאה שלנו היא מצפה יפית, ושם לפי הדין אנחנו נחתוך לארגמן. נסיעה של עוד איזה 13-14 דקות. בארגמן אנחנו נראה עוד מקרה של הנצחת אנשים שמנציחים אחרים. אז זה באמת טוב שאמרת את זה. אתם רוצים... בוא, אתם רוצים שנחלק את זה לחמישה אנשים? זה הרבה, אז אנחנו נעשה את זה בקצרה יחסית, בסדר? משהו קטן שאני, לפחות כתושב,
בתפיסת הביטחון אנחנו היינו, נמצא פה גם אבא של זיו, אנחנו היינו מעורבים בקטע של, של הביטחון מההתחלה, זאת אומרת לא שמרו עלינו, אנחנו היינו בחלק מתוך מערך הביטחון, כולל אנשי מילואים שהוקפצנו כדי לסגור חורים עד שהגיעו כוחות. אז על איזה שנים אתה אמרתי שהנושא הזה עלה? אני מאוחר, אני מ-78, אבל אדון ליבה נמצא פה משנת 70. אז הוא... חברים, אני מציע לכולכם להיות נגישים לכל הקבצים של מחקרי בקעת הירדן. באחד מהם יש מאמר על האנדרטאות שממנו אני מצטט היום, באחד יש מאמר על אחריי וקדימה בבקעת הירדן, ובגיליון הבא יהיה על הסוגיה הצבאית של היאחזויות נחל ואיך הם השתלבו במערך המקומי. אז זה כבר עוד הערה שאשתו מתעסקת בה, סיפור של ארכיונים בבקעה. זה משהו שנעשה בשמות, אני מבין שיש ארכיון מאוד מוצלח, אבל מפעל מאוד מאוד גדול שקורה עכשיו בכל הבקעה בניסיון לייצר ארכיונים ליישובים, חלק מהסיפור שלהם זה האירוע הזה. זה התהליכים שבהם הם הוקמו. אז אני מבקשת מכל מי שיש לו זה, אם אפשר לעמוד כאן. קדימה, נתחיל. רב ג'וראי דניאל פריד, נולד ב-27 על הרביעי, השבוע, לפני, ב-1952. הוא נפל ב-8/5/1974, והיה בן 22 בנופלו. קבור היום בבית העלמין הצבאי בחיפה. הוא היה בן יחיד להוריו, מיכאל ושלומית, זיכרונם לברכה. נתייתם מאמו בגיל 12. את רגשות הכאב שמר לעצמו, וכשנאלץ לעבור לגור בבית דודו, הבין את מצבו של אביו, ולא נטה לו טינה על כך, לא, אבא שלו נשאר לבד. אחר הטירונות השתלם בקורס מדריכי דיאת הארץ, בקורס חובשים, ושירת במסגרת הנחל בבקעת הירדן. הוא המשיך לשמור על קשר הדוק עם בני ביתו בחיפה, ולקראת שחרור מצה"ל שקל אפשרות להיות חבר במושב חקלאי. יהי זכרו ברוך. טוב, יצחק מזרחי נולד ב-1955 ונפל ב-23/4/1974, בן 19 בנופלו. מקום קבורתו בבית העלמין הצבאי בחיפה. נמשך מאוד לחקלאות ועבודת אדמה, ולכן למד בבית ספר החקלאי כפר גלים. חבריו לגרעין קראו לו קושי, על שם גוון אורו הכהה, שפתיו העבות ושיער ראשו וזקנו המקורזל. קושי היה רקדן מעולה, בערבים היה מרקיד את החבר'ה וסוחף אותם איתו. סמל ראשון ישראל גוטליב, נולד בפברואר 53, נהרג באפריל 74, בן 21 בנופלו. נקבר בחלקה הצבאית בבית העלמין בכפר מונש. הוריו ברכה וארי היו ניצולי שואה. הייתה לו שאיפה להיות חקלאי מבוסס ולקנות ידע רב בחקלאות. הרבה לעסוק בצילום, בטיולים ברחבי הארץ, בריקודי עם ובשורות הגדנה, בכלייה למטרה. השתתף בתחרות כליאה ואף זכה להישגים נעים. סגן אלוף מרדכי אייזן, סגן אלוף. נולד ב-14 למרץ 1927, נפל ב-22 לראשון 72. כתוב סגן אלוף. אז יכול להיות שלאחר המוות הוא קפץ לסגן אלוף. מהר מאוד. ב-40 שנה רב קורא אחרי. הוא התקדם לאט לאט. בן 45 בנופלו. נראה לי 45 דווקא מתאים לסגן אלוף, לא רב טוראי. אולי הבאתם ממקום אחר, איפה הוא נבנה? בית עלמין זה כבר לא משנה. זה אוזן, זה לא אייזן. השם שלו היה מרדכי אוזן. אז אני אקרא אל מישהו שנהרג איפשהו בישראל, ואתם תאריכו אותו בכל מקרה. פה כתוב אוזן וכאן כתוב אייזן. בן 45 בנופלו, מקום קבורתו בית עלמין הצבאי קריית שאול. את שנות ילדותו בילה בחיידר ובבית המדרש, אך כשנתייתם מאביו בגיל 12, הוא עבר יחד עם אחיו לבתי יתומים דיסקים. שם התרחק מהדת ועסק בעבודה ביום וביון בלימודי חול בערב. מרדכי היה פעיל בשורות מחתרת אצ"ל, השתתף בפעולות אחדות בירושלים, ולאחר מכן עבר להגנה. במלחמת העצמאות השתתף בקרבות ירושלים. אמרתי, הוא לא נהרג פה, אבל תאריכו אנשים. יום הזיכרון הוא לא רק למי שאנחנו נמצאים ליד ה... במותו הותיר אחריו אישה ושלושה ילדים. עכשיו אתה צריך... בן יוסף ואיפת, מרד באשקלון, עבד בצפר יסודי וזה, נאלף לגעת שאיפה נסע להציג לימודים ולסייע בכלכלת הבית.
מעולם לא ישב בתל, פקדו אותו מחלות רבות בילדותו, ושל כך היה חלוש, עכשיו שנתבגר, התאושש, והיה להם חסון ותמיר, אהב מוזיקה, רכש תקליטים, חיבר שירים, הרבה לטייל באזור אשקלון, אהב לעזור לזולת, היה וטרן וסלחן, טוב לב ורוחב יד, נעים ועדיב ונעים הליכות. גויס לצד בכנת 71 לחיל החינוך, חייל טוב וממושמע, חיבבו בזכות ביחותיו, שוררותו ומסעי קונדס שעשה. בסוף אפריל 74 ליד היחזות גיטית שבבקעת הירדן, עלה רכבו על מוקש ונפצע קשה. שישה ימים לאחר מכן ביום זין ביער ומת מפצעיו, והובא למחרת היום למנוחת העולמים בבית תלמיד הצבאי באשקלון. השאיר הרב הורים, 3 אחים ו9 אחיות. טוב, אני קודם כל אני רוצה... רגע, עוד אחת. סליחה, חשבתי שהיינו אחרי זה. גם פה אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, יוסף עוזרי, אבל סגן. מקווה שכן. טוב, בקיצור, נולד ב-1953 בירושלים למשפחה דתית, וכך גם היה החינוך שלו. למד בבית ספר היסודי תורני בקריית אונו, אחר כך לבית ספר תיכון ישיבת חדרה, ואז אחרי שנה החליט שהוא הולך ללמוד מקצוע. עזב את הישיבה, עבר לבית ספר תורה ומלאכה, ושלוש שנים למד מסגרות מכנית נוסף ללימודים. ולצהל הוא הגיע ב-71 לחיל החינוך, ולרבנות הצבאית ולנחל. אחר הטירונות עבר קורס ומונה לבודק כשרות מוסמך, נפל ב-74 בעת מילוי תפקידו בגזרת בקעת הירדן, נסע ברכב באזור פצאל, באזור פצאל, רכב שעלה על מוקש, ב-21 היה בנופנו. הותיר הורים, 5 אחים ו3 אחיות, והוא קבור בקריית שאול. אני רוצה להגיד תודה רבה עוד פעם לתמר ואיילה, שהם בעצם הכינו לנו את כל החומרים האלה, זה נשמע הרבה יותר, זה לתת פנים לאנשים האלה, אני חושב שזה מאוד מאוד משמעותי. תראו, אז אני רוצה עוד 2 תחנות, וזה ייקח לנו שעה, 2 התחנות, כי יש קצת נסיעה. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו עולים למצפה יפית, באמת שקיוויתי שאנחנו נשמע במצפה יפית מאושרה, אחות של יפית, אבל היא אמרה לי עכשיו שהיא מותשת ולא תעלה איתנו, אז מה ש... אבל היא שמחה מאוד שאנחנו עולים לספר את הסיפור. אז אנחנו עכשיו יוצאים מגיטית ופונים ימינה, בסדר? חבר'ה, שכולם ישב בהחלטת, התקבל חוק, אבל לא זוכר באיזה שנה, שהיום הזה הוא לא רק יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, אלא גם נפגעי פעולות האיבה, גם כאלה שבקעת הירדן כמו בכל מקום אחר, ובשנים האחרונות נבנו כך וכך מצפים ומקומות אחרים לזכרם של נפגעי פעולות איבה, אז זה מצפה יפית, אתם רואים? יפית יחיה, ואחרי זה קראו לה הרנשטיין לפי דעתי, נכון? אני חושב שזה נכון, בעלה, והיא נרצחה ב-2002 במכורה, בבית שלה במכורה, בת נולדה במכורה, גדלה במכורה, למדה בבית ספר גפנים, התחתנה וחזרה לגור במכורה, המשפחה שלה עדיין גרה שם, וממש ממש בת הבקעה. טוב, רוצים שנתקדם קצת למרפא, או נתקדם למרפא קצת? אוקיי. מה לא רק שישנו הבדל מסוים בין הנצחה של נפגעי פעולות איבה לבין הנצחה של חללי מערכות ישראל, אלא יש גם כל מיני שינויים באיך אנחנו תופסים הנצחה ראויה ב-10-20 שנה האחרונות ביחס ללפני כן. אחד מההבדלים מתבטא מאוד יפה באתר כזה. בשנים האחרונות בבקעה נוספו לא מעט מצפים לזכר גם מי שנרצחו בפיגועים, גם נופלי מערכות ישראל, כאשר בעצם אפשר לומר שאם בעשורים הראשונים של ההנצחה בבקעה האנדרטאות הן מאוד מצומצמות, מה שיש שם זה את זכר הבן אדם, אבן, כמה אבנים לידה ואת השם של הבן אדם, וזהו.
בשנה מסוים יש כל מיני אנשים שטוענים, במידה מסוימת של צדק, שהבקעה הופכת למקום שבו אתה כל הזמן רואה סביבך שמות של מתים. למשל, יש ויכוח מאוד ככה, כלומר, אנרגטי בקרב חלק מתושבי הבקעה. האם אנחנו בכלל, אני חבר ועדת הנצחה, אז אני מכיר את זה, חבר ועדת הנצחה של המועצה, האם אנחנו בכלל צריכים לאשר עוד אנדרטאות על כביש הבקעה? כי כביש הבקעה, כביש 90, כבר נהפך לאיזה כביש מוות. כל הזמן אתה מסתכל ימינה ושמאלה, אתה רואה אנדרטאות, ואתה לא יודע בדיוק מה, חייל, שוטר, מתאונת דרכים, פעולה, מה זה משנה? ולכן, התשובה לזה היא, אני לא רק מנציח, אני לא סתם מוסיף עוד אנדרטה, אני גם מוסיף עוד חיים. אני מזמין את אנשי היישוב, במקרה זה מכורה, בואו, תיהנו פה גם כן. אפשר לעשות פה, אפשר לעשות פה על האש, זה לא פוגע בזכר של יפית. מה? כן, לא, בכוונת מכוון. וזה ז'אנר חדש לחלוטין של הנצחה שלא היה קיים עד 20 השנים האחרונות. ב-20 השנים האחרונות יש שיפט בזיכרון בישראל, מזיכרון שאפשר לומר, לא רק קידש את המוות, אלא גם שם במוקד את המוות, למשהו שאומר, בעצם יש פה את החיים. המשפטים במותם ציוו לנו את החיים, פעם לא היו כל כך נפוצים כמו שזה נדמה לנו, וגם היום הופכים להרבה יותר משמעותיים, ולכן מצפים מהסוג הזה הם הרבה יותר משקפים את רוח הזמן. עכשיו, אני לא אומר שחייבים לאהוב את ההכרעה הזאת של ההנצחה, זאת הכרעה תרבותי, זאת הכרעה, אפשר להגדיר אותה בכל מיני צורות, אבל כן צריך לדעת שהיא קיימת. הרווח שלפחות אפשר לומר זה שאתה מוסיף עוד ועוד מקומות שאפשר לטייל בהם. התצפית הזאת לא פתוחה לאף אחד, זאת אומרת, היא לא פתוחה מחורה. הייתי במרפסת, יש מרפסת תצפית ומחורה, זה לא אותו דבר, פה יותר טוב, תאמינו לי. אז ודאי שאתה גם מרוויח משהו, ואם אתם רוצים, אז אפשר להזכיר שבאמת מה שלא, אנחנו לא נגיע, אבל מעל חמרה יש את מצפה לייבו. מצפה לייבו זה מצפה לזכר יהודה לייבוביץ' שנפל ב-74 לפי דתי בביקה. חברים שלו הקימו אותו לפני 3 שנים, 2, 3, משהו כזה. נכון, ושם זה בכלל, זאת אומרת, זה למעלה, למעלה, למעלה על השלוחה, ונדנדות, ושולחנות, ומרפסת תצפית עם שתי קומות, הכל מאוד מאוד יפה, חבל שהמים הזורמים לא עובדים שם עכשיו. זה חלק מהמגמה, אני חושב, של לייצר נוכחות מחוץ ליישובים. זאת אומרת, זה מתחבר פה גם נוכחות ביטחונית ויישובית וגם הנצחה. בסדר, בהחלט, בהחלט. אבל זה לא רק, כי אם אתה תלך לגליל, אתה תראה שגם בגליל, ויש לי הרבה דוגמאות, שהיום זה כבר הז'אנר. זאת אומרת, גם כשאתה לא מנסה לתפוס, בגליל צריך לחוץ מחוץ ליישובים. מה? גם שם. גם בגליל צריך לחוץ. לא, אני לא מדבר עליה. במסלולי טיולים, דברים מהסוג הזה. זה משהו שהוא... טוב, אולי פה בביקה לוקחים את זה. של אנדרטאות שנעלמו בכבישים. כן. כלומר, אלה אנדרטאות שפחות נעלמות, כי בני נוער של היישוב פוקדים אותם כי הם ליד. נכון. ויש את הנוכחות גם רציפה ולא רק באירועים כמו שאנחנו נמצאים. נכון, נכון, זה ודאי נכון. בכל אופן, אז זו התצפית לזכרה של יפית. נאמר אולי עוד משהו אחד על יפית, שהיא הייתה, קראתי היום בדברים שכתבה גם אחותה אושרה מהמועצה, שהיא הייתה אישה של תיירות. היא עבדה באילת ועשתה כל מיני דברים, והעבודה האחרונה שלה הייתה מנהלת האירוח ה-VIP בגשר אלנבי. ללמדך שגם בבקעת הירדן, אם העסק שלך זה תיירות, אתה יכול למצוא בזה עבודה. אתה צריך לחפש מספיק טוב, זיו יכול לספר לכם האם יש תיירות בבקעת הירדן. יש קצת תיירות בבקעת הירדן. אבל לא מספיק. שנה קשה. לא, אבל יש. כן, איילה או תמר, ממי אנחנו שומעים קצת באופן סדור, ברשותכם? בואי לפה. בואו לפה. בבקשה, קחי את ה... יהיה יותר טוב. יפית יחיא הרנשטיין נולדה ב... רגע, לא שומעים אותך, לא שומעים אותך. גזלי. יפית יחיא הרנשטיין נולדה ב-18.7.1971, גדלה במושב בכורה שבבקעת הירדן, נולדה בבית הספר היסודי האזורי גפנים. אחרי שירותה הצבאי למדה קוסמטיקה ועבדה בבתי מלון. יפית אהבה מאוד לכתוב שירים והותירה אחריה כתבים רבים. והייתה אישה שאהבה לעזור בכל דבר, ולרוב עשתה זאת בצנעה ומבלי להביט את תרומתה. במוצאי שבת ג' באלול תשס"ב, 18.8.2002, חדר מחבל למושב מכורה, ונכנס לבית משפחת הרנשטיין. בבית היו רק יפית וילדיה. יפית הסתירה את הילדים והסתרה בצעקות על המחבל שפתח בירי ורצח אותה. בצעקותיה יפית הצילה את כל אנשי המושב, שכן השכנים נזעקו למקום והמחבל ברח. בת 31 במותה. יפית הותירה בעל ושתי בנות, הורים, אחות ושני אחים, ובעל עם נוחות בבית תלמין מגדרה.
טוב, כדי שלא נעלה פה לשווא מעבר להנצחת שמה של יפית, אז אסף עכשיו ייתן לנו פה תצפית סדורה על מה אנחנו רואים, כי אתם אף פעם לא עמדתם בתצפית הזאת. אז תראו על מה אתם מסתכלים. קדימה, בבקשה. לא הכנתי. אה, די, נו. אתה רוצה רגע, אתה רוצה רמקול? אני מדבר חזק. ממנינו הבלוק הגדול ההררי של רכס הסרטבה, לא רואים את הקרן הסרטבה, אבל רואים את הגבעה שלא הרבה יודעים שהיא יותר גבוהה מהקרן הסרטבה, היא הנקודה הכי גבוהה ברכס הסרטבה, זה נקרא ג'בל אום חלל, השפיץ הקטן הזה יפה. כן, זה שם למעלה. רכס הסרטבה יורד ויורד ויורד עד שהוא נופל אל תוך הג'יפטליק, פה מתחתנו כל פרוני הג'יפטליק, את השמות שלהם. יש הרבה מאוד שמות, ומעבר להם כבר עוד בלוק הררי שראשו נמצא מולנו, רס אום חרובה, כן, זה השם. יורדים איתו, גולשים, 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 ואז יש איזה כביש שמטפס מאחד הכפרירים האלו של הג'יפטליק למחנה. המחנה נקרא מחנה תרצה, שם יושב הגדוד שתופס את הגזרה, אם אני זוכר נכון. מתחתיו, מי שטייל עם אוריה באחד האירועים, ואדי ג'ופה, עם הגבים היפיפיים שלו, ומי בעצם פחות או יותר, נמשיך רגע שמאלה, ממחנה תרצה נחזור חזרה לראש הרכס ונלך איתו, נדלג נדלג, אנחנו רואים בקצה, כאילו הוא נוגע עם האופק את הפסגה של אומזוקה, מחנה פלס נחל, נמשיך שמאלה ובין הערים רואים את יישוב, את רועי, היישוב רועי. בעצם מרועי ועד מעבר לרכס של אום חרובה זורם איזשהו נחל שנקרא אבו סידרה למטה, הוא מנקז את הבקעה הגדולה של בוקר ובעצם מפריד בין רכס אום חרובה, יש לנו רכס הסרטבה, נחל תרצה, רכס אום חרובה, נחל ואדי אבו סידרה, ואז רכס אומזוקה שמור מכאן ועד צפון הבקעה, מסקיות, רותם וכו'. אם נמשיך שמאלה נראה את רועי ואת את הקצה הבעצם מזרחי של הבוקע, הבקעה הגדולה, אנחנו גם רואים את שני הגושים ההררים הגדולים שביניהם נמצא את הבוקע. כן, פה מעלינו רכס הכביר שמתחיל מכאן ועד אלון מורה, הר כביר, מקם שייח בילאל. כן, אבל זה אגדים פה. לא, זה הר כביר. מאחורינו הכביר. מתחיל הכביר. ובין הכביר להר תמון, או מפריד התרצה, או שנמצא מדי מצפון אלינו, פה הג'יפטליק, זה התרצה. ואז הבא זה התמון, ואת השפיץ הכי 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 מזרחי שרואים מעבר לתמון זה הר גדיר, שזהו הרכס הבא ברכסי צפון מזרח שומרון, אחריו כבר לא רואים כל כך את רכס רס אל בד. זהו, נראה לי, אם יש למישהו שאלות, מולנו כוונה יבוק. כשנחל תרצה, זאת אומרת כל העמק הזה, תחתנו עמק תרצה ונחל תרצה, בנקודה אסטרטגית מאוד חשובה לאורך הדורות, משום שהיא דרך רוחב שמחברת מהעמק המזרחי, אוקיי? בקרדונית שלנו, בעצם מחברת לשכם ולגבעות השומרון, לכן הרבה קרבות מימי בית וגם הרבה מים, אז הרבה מימי בית ראשון, אפילו לפני כן. ועד מלחמת העולם הראשונה, קרבות שנכנסו לארץ, מיושוע, אם הלכו ישר לגריזים, אז כן, אברהם הלכו ישר לגריזים, זה הדרך שאברהם אבינו, אברהם אבינו, יעקב אבינו, הכינוי דרך מבוא השמש הוא ידוע קצת מורכב, לכן אני לא נכנס אפילו לזה, אבל דברים אחרים אנחנו יודעים ככה במיליון אחוז, אוקיי, מלחמת העולם הראשונה, הקרב האחרון הדרמטי שהתרחש כאן בעמק מולנו, כשהבריטים פשוט עם חיל האוויר, קדשו מלמעלה את העות'מאנים והשאירו פה, על פי התיעוד שלהם, נהרות של דם שזורמים ישר אל הירדן. טוב, היום כבר שום דבר לא זורם פה, אבל זה... אם היה זורם דם, היינו מתנחמים בזה. איפה הגבול? פלוגה של ז'בוטינסקי. הגבול רחוק בירדן. יותר באושות, מול נהרן. חברים, שימו לב עכשיו, תחנה האחרונה, אבל היא תחנה מעניינת. מה שאני חשבתי שכדאי שאנחנו נעשה. אנחנו עכשיו נסיעה שהיא יתרון היום העצמאות. חלק מהעניין של הסיור הזה זה גם לבקר במקומות שאנחנו לא מבקרים בהם יום יום, אז אפילו מי שגר בבקעה לא תמיד עולה ליישוב ארגמן אם אין לו מה לעשות, בגלל שארגמן זה על הרכס וגם אין פה מקולת. אבל יש כאן אנדרטה ששווה להגיד עליה כמה מילים, אני חושב שביום הזה באופן מיוחד. אני אתחיל בקטע אני אתחיל בסיפורה של האנדרטה הזאת, שהיא בעצם אנדרטה ישנה שהייתה משולבת, זה חלק מהאנדרטה הישנה
ששולבה מחדש כשבנו, מתי בנו את האנדרטה הזאת פה? מה כתוב כאן? לא כתוב. אז שילבו את האנדרטה הישנה בתוך האנדרטה החדשה. ואתם רואים, כתוב פה לזכרו של חברנו מיכאל פרידמן, שנהרג בתאונת טרקטור בשדות המשק ביום כ"ו בשבט תשל"ד, מושב ארגמן, חברי גרעין ביתר רהב. אז מי שסיפר לי את הסיפור הזה, זאת אשתי, שהיא מנהלת ארכיון בקעת הירדן, והיא כתבה ככה השבוע, זה סיפור שהיא במקרה נחשפה אליו השבוע. בין יום השואה ליום הזיכרון בבקעה, השבוע התקבלה פנייה לארכיון לחיפוש חומר כלשהו. נזכרתי בחומר שהופקד אצלי בארכיון לפני מספר שנים ושייתכן ובו אמצא את מבוקשי. תוך כדי עיון ברשימת ההפקדה משכו את עיניי ליד תיאור אחד התסלומים, המילים נצר אחרון לניצולי שואה. המילים סקרנו אותי. בקעה, השואה, מה הקשר? הלכתי לבדוק את התסלום והנה הוא לפניכם. זה תסלום שאתם לא יכולים לראות. זה התסלום. קשה לראות אותו. זה תסלום שצילם אותו מאיר כהן. מאיר כהן זה שם מהעבר הרחוק של הבקעה. בבקעה היה פעם בית ספר שדה. בית ספר שדה בבקעה היה בארגמן, ומנהל בית ספר שדה היה מאיר כהן. אם אתם מכירים חברת מקום, תיירות, דברים כאלה, זה הוא. אז יש לי אגב סיפור טוב על המשפחה שלו. בתצלום מתועדת אנדרטה ממוקמת ביישוב ארגמן, והיא מנציחה את מיכאל מירל פרידמן. פניתי לדוד לוי, דוד לוי זה היה ראש המועצה של אז, של הרבה ארגמן. מאיר כהן, היום הוא גר כבר בדרום איפשהו, אבל הוא היה מנהל בית ספר שדה פה. דניאל ביטון, חברי גרעין רהב לקבלת פרטים על האיש והאנדרטה, תודתי לשלושתם. מיכאל התגייס לצה"ל, אולי אני ככה מייתר את ההצגה שלו אחרי זה, אבל לא נורא. מיכאל התגייס לצה"ל למסגרת גרעין נחל רהב של תנועת ביתר בשנת 1971, לאחר טירונות ושני מחזורי האחזות. לאחר שני מחזורי האחזות יצאו חברי הגרעין לאימון מתקדם, מיכאל כבן יחיד להוריו יצא לשלט מוקדם בארגמן. עבד במוסך בארגמן, לתפקידו היה לטפל בטרקטורים של המשק, נחשב לבחור חרוץ ואחראי. בכ"ז בשבט תשל"ב, 19 לפברואר 1974, נקרא בבוקר למשימת חילוץ טרקטור בשדה. טעות אנוש גרמה לטרקטור המחולץ להתהפך לאחור במקום לצד. מיכאל נהרג בשדה בזמן שירותו, תוך מילוי תפקידו. עכשיו, באמת, מה שמעניין זה שמיכאל היה נצר אחרון למשפחה שלו. ההורים שלו, הוא עלה מרומניה נדמה לי, אתם תכף תגידו, לא ידוע שום דבר על קרובי משפחה חוץ מההורים. הוריו, שניהם ניצולי שואה, התחתנו בגיל מבוגר, יחד עם מיכאל עלו מרומניה והתיישבו בכפר סבא. עולים חדשים מבוגרים, המשפחה לא הצליחה להתאמע היטב בחברה הישראלית. ומה שאורית הבינה מהחברים שלו זה שבחינתו להגיע לבקעה, להאחזות, זה היה להיות ישראלי. כי הוא לא, כי המשפחה לא מצליחה להיות ישראלית, וההורים בקושי מדברים עברית בכלל. אז הוא יהיה בבקעה וזה יהיה להיות ישראלי. בחברי הגרעין הוא ראה גם משפחה. אין משפחה אחרת, רק זוג הורים מבוגרים שלא מדברים עברית. אביו שחרד ודאג מאוד לשלומו של בנו עבר בתקופת מלחמת יום הכיפורים לשהות לצידו בארגמן, על מנת לשמור עליו. תחשבו על ה... זה נוגע על הלב. האבא הוא שומר על הילד, הילד הוא חייל. אבל האבא שומר עליו שלא יקרה לו שום דבר, זה הילד היחיד שיש לו. אולם שלושה חודשים לאחר סיום המלחמה נפל בנו כאמור בזמן חילוץ טרקטור בשדה. לאחר מותו עברו הוריו לערד ואחר כך לדימונה. אחר שנפטרו שניהם, לקח על עצמו דניאל ביטון, חברו לגרעין, לדאוג להזכרתו ביום השנה למותו. בכל שנה נערכת בית הקברות הצבאי של כפר סבא, אזכרה לעילוי נשמתו של מיכאל פרידמן. חברי הגרעין משתדלים להגיע ולכבדו. לא תמיד יש מספיק אנשים, הם מבקשים מעוברי אורח לסור ולסייע להם להשלמת מניין. שנה אחת עבר על אופניו סמוך לבית הקברות אדם מבוגר. הם ביקשו להצטרף אליהם למשימה המכבדת והחשובה, כשהצטרף ראה למצבה את שם החייל הנפרד, מיכאל פרידמן, נדהם. הוא היה שכן קרוב של משפחת פרידמן כשהם עדיין גרו בכפר סבא, הם זמן כבר לא חיים. את האנדרטה הקימו חברי גרעין רב ויוזמת הנהגת ביתר, ייצור המצבה נעשה על ידי דוד אלקיים, תושב ארגמן ז"ל, חבר גרעין אופיר שהגיע לארגמן שנה אחרי גרעין רב, ועכשיו זה מוטמע באנדרטה הזו. זה סיפור אני חושב מעניין, משום שקודם כל הוא גורם לנו לשאול את השאלה, יש הגדרה היום בחוקי ההנצחה, מה נחשב נצר אחרון לשואה? נצר אחרון לשואה בדרך כלל זה מישהו שהגיע בלי משפחה כבר, זאת הוא האחרון הנצר האחרון, בסדר. אבל מה תגידו על בן אדם כזה שהגיע ונולד מבוגר להורים מבוגרים, לא יהיו עוד ילדים, להורים אין משפחה, וכשהוא נופל אז בסדר, אולי זה לא נכנס לתוך הגדרות החוק, אבל זה באמת הסיפור, והאמת היא שיש בזה משהו דווקא יפה, שזה לא אנדרטה נפרדת, אלא אנדרטה בתוך הסיפור כולו. משום שזה חלק מהסיפור, זה הסיפור לא מייחד את נצר אחרון, או את האנשים שהגיעו מאירופה משאר הסיפור, כל אחד מגיע מהמקום שלו. לא אמרתי לכם, ולא אמרנו לכם כל אחד מהאנשים שהזכרנו היום איפה הם נולדו, אבל בפייסבוק שכתבתי, לא הגזמתי. בתוך החללים בבקעה, יש היום 340 חללים בבקעה, משהו כזה, יש מאיפה שאתם רוצים. זה באמת מאיפה שאתם רוצים, גרמניה ורומניה והונגריה ותימן ובגדד וחלב ומה שאתם רוצים. וזה סיפור אחד כולם. עכשיו, השלט הקטן פה, אתם רואים,
זה לזכר של משפחת אביטל, רב סמל מתקדם, אסתר אתי אביטל ושוחר גד דודו אביטל. עכשיו, אתי אביטל נפלה, איזשהו לא נפלה, היא נפטרה בזמן שירותה כשוטרת. הייתה שוטרת הרבה שנים, שירתה בגשר אדם לפי דעתי, כשהיא נפטרה. נפטרה מסרטן, אבל זה היה תוך כדי השירות, אז היא מונצחת גם כן, כי היא מוכרת גם כן כחלל של מערכות הביטחון. עכשיו, היו לה שני ילדים, היו לה כמה ילדים, לא שניים, סתם, כמה ילדים. כמה ייבדלו לחיים ארוכים, אבל שניים הילדים שלה נקראו גד ואריק, על שם גדמן אלה ואריק רגב, שעל שמם קרוי היישוב, אז לא להאמין. בשניהם נפטרו. אחד נפטר בתאונת דרכים, בוא נראה, כבר לא זוכר, כן. אז גד אביטל שמוזכר כאן, הוא נהרג בתאונת דרכים כשהוא היה למד בבית ספר טכני של הצבא, בעצם בגדנה, בית ספר טכני, שהיה שייך לכמה מסגרות. הוא אחד מהחללים... כזה כתוב שוחר... שוחר גד, כן, גד. לא, אבל שוחר זה אומר ש... כן. שהוא חניך בפנימיה. פנייה צבאית. הוא, רק לא, אני כבר לא זוכר, יכול להיות שהוא כבר סיים את הפנימיה, יש שם איזה קטע כזה שבדקתי. בכל אופן, מה זה? הוא היה בן 16. הוא אחד מהחללים הצעירים, שאנחנו יודעים שמלחמת העצמאות היו חללים מ-10 ומעלה, מניסים גיני וצפונה. אבל היום אין כבר, ברוך השם, ילדים לא נדרשים להילחם, אבל ילדים שלומדים במסגרות חינוכיות של הצבא, זה גם כן עכשיו עוד חלק מהסיפור. אריק אביטל גם כן נפטר לימים בסיטואציה אחרת. בקיצור, משפחה שמשלמת מחיר יקר, והיא, כמו שאמרנו פה, היא הנצחה על הנצחה. והכל נמצא ככה בתוך איזה פינה קטנה ביישוב, שאם אתה בוא אליו ב-2 בצהריים או ב-3 לעשרה, אף אחד לא בחוץ, שקט וחם וירוק, ואנדרטה מספרת את הסיפורים שלה. אתם רוצות להוסיף? כן. קדימה, תודה. מה שאתם רוצות. אם יש לכם משהו להוסיף, אז תוסיפו, נראה לי, הכנתם. משפחה של המקום? מה? גרים פה? משפחת אביטל גרה במקום. האח של גד גר במקום, איך קוראים לו? אריק? לא, אריק, לא, אריק נפטר. מי? היה... עוד אחד. קוראים לו, נו. בקיצור, יש מישהו פה מכיר אותו ודאי. שאול אביטל. שאול. שאול אביטל, נו. נכון, מה הוא? הוא אבא. שאול הוא אבא? נו, אני כבר מתבלבל, השמות מתבלבלים לי לגמרי, אבל אני מכיר את חלקם בפנים. סליחה, כן. רגע, שנייה. כן. הוא שירות השם. נבוא בפנים, נבוא עם צמוד הפנים. אוקיי, אז רק... אוקיי, אז רק כדי שככה נשמע עליהם עוד טיפה, אז מיכאל פרידמן, הוא נולד בעשירי לשלישי ב-1953 ברומניה, כמו שרובן אמר. עלה לארץ שהוא היה בן 11 וחצי, התגייס לצה"ל ביולי 1971. אחרי הטירונות נכנס לקורס חבלנים, ובעצם הוא נכנס להיות חבלן ביחידת נחל מוצנח. והיחידה של הנחל שלו שירתה כאן בארגמן, והתפקיד שלו היה נהיגה על אחד הטרקטורים שהיה פה של האחזות, ובעצם באחת העבודות השגרתיות שלו במקום באמת הייתה תאונה. והוא נפל ביום בכ"ז בשבט ב-19.2.1974, בן 21 בנופלו, נקבר באמת בכפר סבא. רובן, אתה רוצה להביא לי את שמה? אז הנה, זה גד אביטל, הבן של אתי אביטל, נולד ב-31.12, גדל כאן בארגמן, נקרא על שמו של גד מנלה, גם היישוב ארגמן על שם אריק רגב וגד מנלה, מאוד סמלי. אז באמת אח אריק, אח שלו, נהרג בתאונת דרכים ב-1996, וגד עצמו גדל ולמד בבית ספר גפנים, ואז הוא התחיל ללמוד במכללת חיל חימוש בצריפין, במגמת מכונאות, ותוך כדי הפנימייה הצבאית הזאת באמת, אז הוא נפטר. ב-30.12. ורק על אסתר, האימא שלו? אתי. אסתר אסתר. אז היא נולדה במרוקו ב-27.8. 1951, עלתה לארץ, ממש הייתה בת 4, התחתנה ועברה לגור כאן בארגמן. לילדים שלה קראו אופיר, ארי, גד, אוהד ואדווה.
ושתיים מתוכם נפטרו. מה? פרט ברח לי השם. הייתה אישה יפה, שקטה, חרוצה, עשתה הכל עבור הבית והילדים. התגייסה באמת למשטרה ב-1976 ושירתה בגשר אדם, איפה שעברנו. וב-11.6 נפטרה מסרטן, תוך כדי שהיא בשירותה במשטרה. טוב חברים, אלף אתם יכולים להעביר את התמונות, ואני אומר שוב תודה לכל מי שתרם מידיעותיו ובכל דבר אחר בדרך. זהו, בזאת בעצם תמו דברנו, ניסינו לשלב פה בין מחשבות על הנצחה, בין מקומות לבין אנשים, ואני חושב שברוח היום, אז אנחנו נסיים ככה, תכננו, נסיים את זה, את הסיור הזה בשירת התקווה, ואחרי שירת התקווה, איש לדרכו. שמאלה הביתה לשדמות, ימינה כל שאר הארץ. אוקיי? אז ברשותכם, ברק תתחיל. תודה לכל מי שהגיע מרחוק, יש פה אנשים שהגיעו ממש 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 מרחוק, אנחנו בקטנה, אז ברוכים הבאים וברוכים היוצאים, ותבואו, תשובו לסייר איתנו, ואנחנו נשלח לכולכם בקבוצה הזמנה לכנס מחקרי הבקעה, אנחנו נשלח, נכון? נשלח, תהיו מוזמנים להצטרף.